טוב, אז שלום לכל הצופות ולצופים שלנו, ברוכים וברוכות הבאים. אנחנו בשרשרת פריצת דרך. לי קוראים תום רובין, ואני נרגש להגיש את הרעיון בנושא סינסתזיה עם סמדר פריש. אני וסמדר בעצם אנחנו שנינו סינסתזים. אני אספר קצת על סינסתזיה כי אני מאמין שלא כולם מכירים את המונח, אבל סינסתזיה זה בעצם מצב נוירולוגי שמתבטא בכך שאדם סינסתז חווה איזשהו גירוי. כשאני מדבר על גירוי אני מדבר על דברים שרואים, שומעים, כל דבר שבעצם נתפס לנו בחושים. אנחנו חווים את הגירוי הזה ביותר מחוש אחד, ואני אתן דוגמה. אני אתן את הדוגמה שהיא הסוג הנפוץ ביותר של סינסתזיה, והוא נקרא כרומוסתזיה. כרומוסתזיה מתבטאת בכך שאנחנו חווים לרוב צלילים, אבל יש כאלה שגם טעמים וריחות, אנחנו רואים אותם ממש בצבעים. למשל, לקול שלי כרגע יש את הצבע הכחול, וזה לא בגלל שהתאמתי את החולצה על הצבע הכחול, זה ממש הצבע שישמע כמעט כל סינסתז שיש לו כרומוסתזיה. ידועים מעל 80 סוגים של סינסתזיה. לי למשל יש כרומוסתזיה, יש לי כרונוסתזיה, זאת אומרת אני רואה פרקי זמן כצורות גיאומטריות. יש לי ספאשיאל סינסתזיה, שזה מתבטא בכך שאני יכול ממש לפרק את הוויז'ן שלי לממש פיקסלים. זאת אומרת אם עכשיו אני רואה את המחשב אז אני יכול ממש לפרק אותו לפיקסלים ולהעביר אותו לכאן, ואני מחזיר אותו לפה. אז זה בנושא סינסתזיה. תופתעו לגלות שהרבה מהאנשים שאתם מכירים הם סינסתזים, למשל ניקולה טסלה, למשל באך, בטהובן, יש שמועות שגם אלברט איינשטיין, יש המון זמרים שאתם מכירים שהם סינסתזים. תופתעו לגלות כמה אנחנו מקבלים הצעות עבודה כי אנחנו סינסתזים. זה בעצם מחדד לנו את החושים, זה נותן לנו לתפוס בחושים שלנו מספר גירויים במקביל. אני ממש יכול לפתור משוואות דיפרנציאליות באמצעות הסינסתזיה. אז ככה, עכשיו שאנחנו יודעים מה זה סינסתזיה, אני אציג לכם את סמדר. סמדר בעצם תציג את עצמה לנו, וסמדר, סמדר פריש היקרה, תספרי לנו קצת עצמך, תספרי לנו איזה סוגים של סינסתזיה יש לך. אז קודם כל הגדרת בצורה מהממת את סוג הסינסתזיה שלך ואת סוגי הסינסתזיה שיש באופן כללי. כמו שציינת בצורה מדויקת, כרומסתזיה, שזה הסוג הכי נפוץ ביותר, שבו למעשה הצלילים והתדרים סביבנו מקבלים צבע וביטוי במרחב. אז כמובן שיש לי כרומסתזיה, יש לי גם גרפמה סינסתזיה, שזה סוג סינסתזיה שרואים אותיות בצבעים, מספרים בצבעים, סינסתזיית מרחב, spatial sequence synesthesia, שרואים את השדה האנרגטי של דברים סביבנו בצבע, בצורה. אידאסתזיה, שזה לחשוב על משהו כלשהו, יכול להיות חפץ או צבע או מילה, ונוצר קונספט מהדבר הזה. לצורך העניין, כשאני חושבת על הצבע הכחול, אני אראה גם סירה וכל מה שקשור לים, וגם אם אני אראה סירה, אני אחשוב על צבע כחול וכל מה שקשור לים. שילובים בין כל סוגי הסינסתזיה למעשה נקרא גם קינסתזיה, ויש לי גם סינסתזיית שמע וטעם שגורמת לי לטעום אותיות, לטעום מילים, לטעום משפטים או קולות. אז אלה באמת סוגי הסינסתזיה שיש לי. מדהים. סמדר, תספרי לנו בעצם מהו הזיכרון המוקדם ביותר שלך בכל הדבר הזה שנקרא סינסתזיה. מה הזיכרון הסינסתזי הראשון שלך? וואו, הזיכרון הסינסתזיה הראשון שלי, זה לא שזה קמתי בוקר אחד ואמרתי, וואו, יש לי סינסתזיה, זה עד עכשיו משהו שלא קרה. למעשה הסינסתזיה היא תופעה נוירולוגית מולדת, אז נולדתי עם זה, אז עד שלא שיתפתי אנשים אחרים איך אני תופסת את המציאות, שזה משהו שבדרך כלל לא שואלים אותך, איך אתה תופס את המציאות, אז לא ידעתי שיש לי סינסתזיה, הזיכרון הכי מוקדם שלי, שאני גם מדברת עליו הרבה בפודקאסט שלי, זה כשאני בכיתה ג' ויש הכתבה, ומביאים לנו 15 אותיות, מילים שונות, סליחה, באנגלית לזכור,
וזכרתי את כל המילים האלה בעל פה, והמורה פשוט הייתה בהלם, היא חשבה שאפילו העתקתי, וואו. ושניסיתי להצדיק את עצמי, למה לא העתקתי, אז הסברתי לה, המילים התחלקו לצבעים ואותיות, והיה לי קל לזכור, והיא פשוט המבט שלה על השיפוט, על תפיסת המציאות שלי, גרם לי לא לדבר, לשנות את המילים שלי, לא לשתף את הדבר הזה עם העולם, כי אני מקבלת מבטים, וילדים אחרים לא מדברים ככה, אז כדאי לי להשאיר את זה לעצמי למעשה. Hmm. את מביאה פה בעצם איזשהו פן קצת שלילי, ואני גם לגבי כן. הסינסתזיה אני גם אעבור על העניין, בעצם על המינוסים של הסינסתזיה. ספוילר, אין הרבה. זה בא עם, זה באמת מתנה מדהימה. מה שכן אני רוצה לפני כן לשאול אותך בעצם, מתי הבנת בעצם בפעם הראשונה שאת חווה את העולם בצורה קצת שונה? זאת אומרת, אולי אפילו תספרי לי קצת יותר על סמדר הילדה הסינסתזית. וואי, זו שאלה יפה. טוב, היום אנחנו חיים בדור שיש המון אבחונים לילדים. בשנות ה-90 פחות היה. פשוט ניסו לראות למה אתה לא כמו כולם, ובן אדם מעצמו היה צריך לנסות להיות בתלם. אז סמדר הילדה היא הייתה ילדה מאוד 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 שקטה, בשונה מהיום. כמו שאמרתי, מהר מאוד הבנתי שאת העולם הסינסתזי אני שומרת לעצמי, כי לא רציתי לקבל מבטים מרתיעים מהחברה, בסך הכל כולנו רוצים להיות מקובלים בחברה, עם חברים, אז התכנסתי בעצמי, דבקתי במה שעשה לי טוב, שזה הסינסתזיה עצמה, אבל לא ידעתי אז שזה הסינסתזיה עצמה. אז המשיכה אל עולם המוזיקה, שפות, תחומי העניין שיש לי גם היום, ושיתוף עם המשפחה שכולם סינסתזים. סינסתזיה לא תמיד תופיע במשפחות שלמות, אז אני לא יודעת, עדיין לא יודעים אם זה גן דומיננטי או רצסיבי, אצלנו במשפחה זה בהחלט גן דומיננטי. אחים שלי, אימא שלי, המשפחה שלה, כולם סינסתזים. אז באמת התחושה שעטפו אותי לצאת מהבית, להתמודד עם העולם, עם העומס התחושתי, היה לי מאוד מאוד קשה, אבל לחזור הביתה ולהגיע לבית שכולם מנגנים, כולם שרים, כולם מוזיקה, כולם מדברים למעלה משלוש שפות, היה לי המקום הבטוח שלי, הסייף ספוט שלי. אז כסינסתזית שגדלה בבית סינסתזי, היה לי תענוג, להתמודד עם העולם בחוץ היה קשוח. אני אוסיף בעקבות מה שאת אומרת פה. כן, קודם כל, התחלתי בזה שגם אני סינסתז. אני נכון. רוצה ככה לתת את הקרדיט לסמדר. סמדר, מה שלא ציינתי בהתחלה, היא מאגדת את כל הסינסתזים, היא לקחה על עצמה, ובאמת היא מקדישה אולי 90% מכל הזמן הפנוי שלה. כל מי שמכיר את סמדר יודעים כמה שזה ניכר. היא מאגדת, היא אוספת את כל הסינסתזים. חבר'ה, יש רק 4% מאיתנו באוכלוסייה, אנחנו מאוד נדירים, אנחנו בסכנת הכחדה מה שנקרא. אז הרבה, זה סכנת התרבות לדעתי. הלוואי, הלוואי, אני מקווה שזאת המגמה. אני כן אגיד שבזכות סמדר, והכרתי אותה רק השנה, גיליתי מה זה הדבר הזה שאני סינסתז, כי זה מתחבר גם לשאלה הקודמת ששאלתי אותה ולתשובה המדהימה שהיא נתנה פה. תמיד השתקתי את הסינסתזיה, אז אני גם אשאל אותך כרגע, סמדר, איך אנשים אחרים התייחסו אלייך בעקבות השונות הנוירולוגית הזאת? יפה. אני אוהבת שהשתמשת במילה שונות נוירולוגית, בעברית זה נקרא שונות נוירולוגית, באנגלית היום אנחנו יותר חשופים לזה, Neurodiversity and being neurodivergent. היום יש הרבה יותר הכלה לאנשי השונות הנוירולוגית בחברה, שזה אנשי ה-ADHD, HSP, ASD, אנשים על הספקטרום האוטיסטי, וגם אנחנו נכללים בעננה הזאת של הנוירודייברג'נט. אז השונות הנוירולוגית שלי, כמו כן, באה לביטוי בהרבה דרכים. לא הייתי שומרת על קשר עין כשהייתי ילדה, אז היום בטוח היו שולחים אותי לאבחון, אז זה פחות עניין את החברה. הסחת הדעת הזאת שיש לי כשאני מסתכלת לצדדים, משהו שהרבה סינסתזים עושים, לא כזה הפריע לחברה, כי עם זאת הייתי מאוד מפוקסת במה שאומרים לי, ביצעתי מטלות מההתחלה עד הסוף, זאת אומרת פיצוי בנושאים אחרים שגרמו לחברה לוותר לי על השונות הנוירולוגית שלי, ההצטיינות במוזיקה, היכולת לנגן כל יצירה משמיעה, היו אומרים לי, אוקיי, את פרודג'י, את סוג של גאון, מה לעשות, אנחנו חיים בעולם שלמדנו להבין,
שאנשים גאונים לא מובנים ולקבל את זה. אז אפשר להגיד שהייתי חריגה עם בונוסים, די בטוחה שאם היום הייתי ילדה היו מאבחנים אותי, אז זה לא משהו שהיה ניכר, אבל מה שלמעשה קרה, זה אתה לומד לעשות מאסקינג, אתה שם מסכה, עוטה מסכה, כשאתה בסביבה, ובאמת מנסה להיות כמו כל השאר. שזה משהו שהרבה אנשים על הספקטרום האוטיסטי בתפקוד גבוה עושים, במיוחד נשים עם אספרגר, עם תכונות כאלה. אז אפשר להגיד כי הייתי חריגה עם בונוס, שגרם לחברה להוריד ממני את ההילוך, ואוקיי, לוותר לי, את מצטיינת בזה, אז נוותר לך על זה שאת לא איתנו, כי איכשהו את כן איתנו. מדהים, אני די מזדהה גם. הייתי יכול יותר להזדהות גם בתור ילד, אבל באיזשהו שלב, את יודעת, אחרי גיל ההתבגרות, אני מאמין שאת גם כן תזדהי עם מה שאני אומר פה, אחרי גיל ההתבגרות אנחנו עושים את ההשלמה הזאת, החברתית, את מבינה על נכון, מה אני מדבר? לגמרי. אז אני אחזור גם לפן השלילי במרכאות של הסינסתזיה, ואני אשאל אותך כזה דבר. איפה הסינסתזיה מקשה עלייך, חברתית, לימודית, אישית אפילו, בין אישית? וואו, סינסטזיה הכי מקשה עליי, שזו שאלה מצוינת, לפעמים אנשים רוצים להציץ למוח שלנו וחושבים שאנחנו, באמת החיים שלנו הם מסע פסיכדלי אחד גדול, אבל זה לא, כשזה קורה 24/7, זה לא כזה משהו טוב. להתרכז בכיתה, הצבעים, הצלילים, הסחת הדעת, המוזיקה שרצה לי בראש כשאין מוזיקה מסביב, העובדה שאני מסתכלת על לוח ואני רואה שם אותיות בשחור לבן וזה לא מופיע בשחור לבן מולי, הייתי ממש צריכה אה, להתנגד לסינסטזיה שלי, להבין שהעיניים שלי רואות משהו שהחברה אומרת לי, אבל אני לא רואה את זה קיים סביבי, כאילו זה, אין לי אפילו למי להשוות את עצמי, עד שלא נכנסתי למחקר עיקש כדי לנסות להבין מה זה הדבר הזה, הייתי צריכה להדחיק את זה, לנסות, ממש, כל ניסיון להתרכז ולנסות להיות כמו כולם לא הצליח לי. אבל הדבר הכי כאילו קשה בעיניי, לדעתי שגם קשה לסינסטזים אחרים, כמובן יש אנשים שהטעם והתגובות שיש להם לטעם יותר קשות, שזה פחות חזק אצלי, או סינסטזיה מגע מראה, לא לדבר בכלל על איך הם חווים את העולם, עם זה שהם צריכים להתמודד עם הכאב שעובר בגוף של אנשים אחרים וזה לא גוף שלהם, וזה גם לא HSP, זה פשוט להיות סינסטז מגע מראה. אבל עבורי הדבר הכי מבאס זה להבין את זה שאין לי חלימה רגילה, 80% מהחלומות שלי הם חלומות צלולים, אז גם כשאני הולכת לישון, התודעה שלי ערה. אז לגלות שפתאום אנשים יכולים לישון ברוגע ככה, בלי שהתודעה שלהם ערה בחלימה, מבחינתי אמרת לעצמי, וואו, זה ממש כאילו, זה הקושי הגדול בלהיות סינסטזית, שגם בשינה, אני לצורך העניין אתמול הלכתי לישון וישנתי לדעתי יותר מ10 שעות, אבל כל השנה תרגלתי בראש איך אני אענה פה ובניתי את היום שלי לפי זה. וואו, מהמם. אז זה ממש, זה ללכת לישון ולקום ולהרגיש שמבחינה מנטלית לא צברת שום מנוחה. ובאופן שני, אם אנשים אחרים לא מתארים לי איך הם חולמים, אני לא יכולה לדמיין איך זה לחלום, לישון אחרת, כי זה השינה שלי מגיל צעיר. אני מגלה פה דברים, כמה שאני מכיר אותך, אני מגלה כמה אנחנו דומים בסינסתזיות שלנו, זה מדהים. מבחינת אותו חלימה, מוח, אותו מוח. כן. אותו חיווט, כן, אותו חיווט, בדיוק, אותו חיווט. בדיוק. אני אשאל אותך ככה, נכניס קצת ג'וס, אוקיי? כן. הצלילים שאת חווה כלא נעימים, לא טובים, אבל בגלל המרקם שהם יוצרים, או התחושה הלא נעימה. וואו, אוקיי, קודם כל לא משהו אישי, אבל השם גרגורי. יש לזה מרקם, ריח וטעם של מוך של פופיק. מצטערת לכל הגרגורי ששומעים את זה, לא נעים לי להכיר אנשים גרגורי בגלל זה. הם לא מבינים איזה תגובה יש לך. אני יודעת שהתגובה הראשונית של אנשים שלא עושים סטודים, טעמת את זה? לא, אני לא צריכה לטעום את זה, לא, לחוש את זה ככה בשביל שפשוט תהיה אסוציאציה בלתי רצונית, גרגורי מוך של פופיק. עוד דבר, אנשים עם צבע צהוב בהיר. אני לא אוהבת צבע, זה עושה לי רע, זה מלחיץ אותי, זה מכניס אותי לסטרס. הם יכולים להיות אנשים מאוד מאוד רגועים, ועם משהו ענייני להגיד לי, אם הם מחייגים אני לא אענה לטלפון, ואני אגיד להם גם תכתבו לי.
זה, זה באמת בין האסוציאציות החזקות יותר שיש לי, גרגורי ואנשים עם קול צהוב. את שמה לב שהרקע שלי, לא הרקע, הצבעים אצלי, הם בצבע צהוב ואני די זע באי נוחות קצת בכיסא. אה, גם אתה מכירה את זה? חווה. אני אשאל אותך שאלה כזאת, את חושבת שסינסתזיה זה בעצם איזשהו יתרון או כרטיס VIP לדרך שבה את חווה את העולם? אז כן, על אף הצד הפחות חיובי של סינסתזיה, זה לגמרי יתרון. אני חושבת שבשל השונות הנוירולוגית שלי, למדתי לכבד תחושות של אחרים, בעיקר. להתחשב אובר באחרים. זה נותן לי כלי לפיתוח והבעה עצמית, זה הופך את החיים השחור לבן שלנו ממש למסע פסיכדלי. כל יום הוא הרפתקה חדשה. מה אני אראה עכשיו, מה נשמע עכשיו, איזה בן אדם אני אדבר, איזה קול יהיה לו, איזה טעם יהיה לקול שלו. זה הופך את החיים למאוד מאוד צבעוניים ומרתקים, וחשוב לציין שמעולם לא ניסיתי סמים וגם לא אנסה, אין לי צורך בזה ולא מומלץ, אבל כשאנשים מתארים את התחושה הזאת, ואני זוכה לקבל את זה כל יום מהטבע, I feel blessed, אני ממש מרגישה שבורכתי, עם ואני רואה הפיקחות, את החיובי שבזה. עם הפיקחות, אנחנו ממש חווים את העולם הפסיכדלי עם הפיקחות שלו, שזה כן, מדהים, זה עם צעד הערנות, גאוני. בדיוק עם הערנות ולהיות נורמליים בחברה, ועם זאת, בלב ובראש יש חגיגה לא נורמלית. וואו, אז זה מתקשר לשאלה הבאה שלי. ספוילר, התשובה שלי היא כן ומאוד, אבל השאלה היא כזאת, את מוצאת את עצמך משתמשת בסינסתזיה ככלי בעבודה או בלימודים או ביצירה, אני רק אגיד שאני מאוד משתמש, אני אשכרה פותר משוואות באוויר, משוואות דיפרנציאליות, מי שמכיר. מדהים, מדהים, מדהים. יש בעצם לטומי סינסתזיית, ספיישל סיקוונס, סינסתזיה מרחבית, ניקולה טסלה, כל המוחות המתמטיים הגאונים פשוט רואים את השדה האנרגטי של מספרים מתמטיים. עבורם מתמטיקה זה כמו עבורי צלילים ואותיות, מתמטיקה אוהבת אותם, מתמטיקה, הפיזיקה היא חלק מהעולם שלהם. אז כן, גם אני בעבודה שלי, אני עובדת כמשלחת לוגיסטית, אני דוברת למעלה מ10 שפות, אז זה עוזר לי. אני מזהה את המבטא של מי שמדבר איתי, ואני פשוט מתחילה לדבר את השפה שלו. היצירה המוזיקלית שלי, אני גם מלחינה בזמני הפנוי, אני מנגנת על כל כלי משמיעה, הרצון לגעת באנשים ולהקל עליהם, לאבחן אותם. אין כרגע, כיום, מישהו ברפואה הקונבנציונלית שתגיעו אליו, והוא יגיד לכם, רגע, עצם זה שהשינה שלכם היא לא רגועה, זה כי יש לכם סינסתזיה. מה זאת אומרת? עצם זה יש לך רגישות יתר לנשים ואתה גבר, זה כי אתה סינסתזמה גם מראה, גם לא בעולם הניו אייג'. אז היום אני, מהמקום שלי, נותנת את הכלים, אז בזכות הסינסתזיה מאפשרת לי לקבל את הכלים האלה, להנגיש את הדברים האלה לאחרים ולעזור לאחרים, אז זה לגמרי כיוון אותי. וואו. אני אשאל את השאלה הבאה, ואני, מהניסיון שלי גם כן, אני יכול לענות עליה שכן, אבל, או יותר נכון, אני אשאל אותה קודם כל, אוקיי, איך הסינסתזיה משפיעה על הזיכרון שלך? אוקיי. באופן מצוין. יש לי זיכרון פנומנלי, ועד שלא ידעתי שלשם הזה, של המצב הנוירולוגי הזה יש שם, לא ידעו לאבחן אותי. אז בתקופת התיכון, הגרפמה סינסתזיה, הקרומסתזיה והטיקר טייפר סינסתזיה, טיקר טייפר זה כשאני רואה את האותיות יוצאות לאנשים מהפה ככתוביות. מאוד הקשה אליי, שלחו אותי לאבחון של ADHD, כמו שעושים לכולם, כדי להבין למה אני לא מצליחה להתרכז, כי אני אובר מביעה, כמו שהייתי אובר חובה, אובר הבעתי, בכתב בעיקר. כמובן שהאבחון הזה חזר עם תשובה שלילית, לא יודעים מה יש לי, והתסכול של לנסות להתרכז ולחשוב כמו כולם, גרם לי יותר להיות עקשנית בחקר שלי, ולגלות מה יש לי. אז הפכתי, ברגע שגיליתי שלסינסתזיה יש שם, וזה הגיע בעיקר ממחקר אישי באינטרנט, בעקבות הספר Wednesdays Indigo Blue של ריצ'רד סיטוויק ודייוויד דיגלמן, פתאום הבנתי שהסינסתזיה יכולה לעבוד לטובתי ולא בעוכרי, הפסקתי לראות את העולם כמו שהציעו לי האנשים הנורמליים, אין יותר לוח עם שחור לבן, יש את הצבעים, הפכתי מתלמידה בינונית לתלמידה מצטיינת, הדבקתי את הקצב ופשוט התמסרתי לסינסתזיה, וזה עוזר לפתח את הזיכרון בצורה פנומנלית. מבחינה נוירולוגית קוגניטיבית גם כל הנושא של סינסתזיה זה מתקשר לזיכרון והצורה שבה המוח מחוות לנו את הכל. יש על זה המון מחקרים וזה כיום מה שהמדע מתמקד בו.
מדהים. לדעתך, שאלה ממש מעניינת לדעתי, אבל לדעתך הסינסטזים באיזשהו מקום הם חווים גם את אותו הסוג של... אמרנו שיש 80 סוגים של סינסטזיה. השאלה אם סינסטזים חווים את אותם הסוגים של סינסטזיה רק בעוצמות שונות. למשל, אני אמקד אותך בדוגמה. האם יש איזשהו צליל חד שמרגיש להם שהוא קר למשל? תראה, לכולם יש יכולות סינסטזיות, לכולנו יש חושים. מה שמייחד אותנו כסינסטזים זה הקיצוניות והעוצמה התחושתית שבה אנחנו חווים את זה. אז לדעתי אנחנו, בכלל מעניין מה קורה אצלנו מבחינת המוח, אז כן, יש סינסטזים שיגידו זה צליל קר, זה צליל חם יותר, 5 היא בצבע כחול, ויש את אלה שיגידו 5 היא בצבע אדום, באמת מנסים למפות אותנו בשביל לראות האם כולנו תופסים את המציאות, האם יש כאן איזו מציאות קבועה, שאנשים רגילים, המוח שלהם לא תופס אותה. אני מאמינה שבעתיד הספקטרום הסינסטזי יהיה כמו הספקטרום של האוטיזם, אתה תסינסטז בתפקוד גבוה או נמוך, אבל עד שלא נגיע לזה, פשוט באמת מנסים למצוא את כל סוגי הסינסטזיה שקיימים. וואו. זה קצת, זה מאוד מאוד אופטימי, לא קצת אפילו. כן? זה מביא אותי האמת גם לשאלה הבאה. תראי, יש מדענים שטוענים שסינסטזיה מלמדת אותנו על ההתפתחות האבולוציונית, בעצם התפתחות אבולוציונית מתקדמת בבני אדם, על איך שהמוח מאחד בין החושים. מה דעתך בנושא? מה את אומרת על זה? טוב, זה באמת שאלה בין היותר מרתקות, כי יש לנו מוח שמתפתח as we go אחרת, באיזשהו שלב האבולוציה החליטה שאנשים שיכולים לטעום את השם גרגורי ולקבל ריאקציה של מוח, לא צריך להשמיד אותם, אלא לפתח את זה, ולמעשה הסינסטזים הם אנשים פורצי דרך, מי שהתחיל לפתח את הנושא הזה זה אחיין או הדודן של צ'ארלס דרווין, סר פרנסיס גלטון, ואחר כך הוא המשיך לכל הנושא של האוגניה, שזה השבחת גזע. אז אני לא, זה עוד נושא שעוד בפיתוח. אני יכולה להגיד שאני היום כותבת את הספר הראשון שלי בנושא סינסטזיה, ואני מתמקדת ברקע הגנטי של סינסטזיה. למה זה קורה? אני מנסה לנסות לענות על השאלות האלה לחקור אותי, את הסינסטזים שאני פוגשת, אבל יותר לתת כלים לאנשים סינסטזיים, כי הם ילדו ילדים סינסטזיים. צריך לדעת להתחשב בתופעה הזאת, להנגיש להם אותה, ולראות איך מפתחים את היכולות של הילדים שלהם, כי באמת אנחנו מסוגלים לעשות, גם לתפקד בחברה כאחד האדם, ולהיות חריגים עם בונוס, שזה בדיוק ההגדרה של סינסטזיה, הפרעה נוירולוגית שהלוקים בה לא סובלים ממנה, להפך, מפגינים גאונות כלשהי. את יודעת שזה כבר לא הפרעה, זה מצב, זה קונדישן, זה כבר ההפרעה כן, אבל גרמה, אז זה לא התחילו, מפריע לנו. נכון, אז אתה יודע איך הרפואה, קודם כל בואו נבדוק מה זה, הפרעה. בדיוק. כבר הורידו את זה ב-DSM, הורידו את זה מהפרעה, זה מדהים, כי זה באמת לא מפריע, גם אם אני מחלק עכשיו את המציאות לפיקסלים, אני עדיין רואה את המחשב, אני פשוט יכול להעביר אותו לפה, אז אני יכול לנהוג עם זה, זה מדהים. עכשיו, אני אסיים לקראת השאלה האחרונה, אני קודם כל אגיד שסמדר, כמו שאמרתי, היא מאגדת ומאחדת את כל הסינסטזים, היא באמת חוד החנית של הסינסטזיה בישראל ואפילו בעולם, מזמינים אותה לכנסים, היא משתתפת, היא מרצה, מי שלא עשה את זה עד עכשיו אני מאוד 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 ממליץ לחפש את סמדר ברשתות החברתיות, והיא מגישה כמובן את הפודקאסט הסינסטזי קרומטיק מיינדס, לכתוב באנגלית קרומטיק מיינדס, בספוטיפיי, ביוטיוב, ואני מזמין אתכם, זה מאוד מעשיר, אני בתור בררן של פודקאסטים, אני אומר לכם, זה הפודקאסט אחד הטובים ששמעתי ולא כי אני סינסטז. אז אני פונה עכשיו לשאלה הבאה, סמדר. אז כמו שאת אומרת, את באמת הגורם שמאחד את הדבר הזה בישראל, לקחת על עצמך ועל חשבון הזמן הפנוי שלך. מה גורם לבן אדם ביום בהיר אחד לקום ולעשות את הדבר הזה? אז סבבה, קיבלת את הסינסטזיה, קיבלת מתנה אדירה. מה גורם לך עכשיו להשקיע את הזמן שלך ובאמת להשקיע אנרגיות אין סוף בשביל לאחד את כולנו? במהלך המסע שלי לאתר עוד סינסטזים, גיליתי המון סינסטזים שהם בודדים בתחושות שלהם, שהסינסטזיה מציקה להם והם לא מצליחים למצוא למי להתחבר, ובטח שלא לקבל מענה מהרפואה הקונבנציונלית. לא כולם זוכים להיוולד למשפחה שלמה שהיא סינסטזית ובעצם לקבל את סוג החיים שאני קיבלתי,
ולדעתי האיחוד בינינו הוא מה שנותן לי את הדרייב, כי כשאנחנו נפגשים, אנחנו פתאום באמת מבינים שזה וואו, זה, המוח הזה שמאחד אותנו, שגורם לנו באמת לראות את המציאות עין בעין. אני מרגישה שזו השליחות שלי, לאחד בין כולנו, כי באמת רק אנחנו מבינים אחד את השני, בלי מילים, שילוב של חושים שכזה. אני באמת גאה להגיד שדרך העמותה שדיברתי עליה ברעיון הקודם, המצפה, מרכז צמיחה ופיתוח התודעה, אנחנו נהיה בית וגוף מייצג לסינסטזים בישראל, ובעתיד אנחנו גם נבצע אבחונים להערכת הסינסטזיה, אבל עד שזה יקרה, אני באמת מזמינה את כל הסינסטזים שצופים בנו, ליצור איתי קשר ליצור איתי קשר ולגדול יחד עם הקהילה הזאת. אנחנו אנשים מיוחדים, מוכשרים, כל אחד מביא את השונות הזאת שמייחדת אותו, וזהו. אם זה דיבר למישהו, אז אתם מוזמנים ליצור באמת קשר איתי. תודה רבה לכם, לסטורי 55, ליעל המקסימה, שמעלים את הקולות שלנו, נותנים להם להישמע. תודה ענקית, ענקית, ענקית. חסמדר, את מתארת פה תודה. חזון מדהים, מבורך, מבורך, מדהים. אנחנו יודעים שאנשים רוצים קצת לטעום מהסינסטזיה, ואת הכנת לנו קליפ שלך מנגנת, אה, ככה איך שהסינסטזיה ככה רוקדת סביבך לצלילי המנגינה הזאת. אז אני אשמח שתראי לנו את הקליפ הזה, ואני באמת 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 רוצה להודות לפלטפורמה המדהימה הזאת, המבורכת הזאת, ולך סמדר, תודה לך, את הקול שלנו, את הלב שלנו, את המוח שלנו, ואנחנו יודעים תודה איך רבה. המוח הזה עובד. אני יכולה להגיד את אותו הדבר גם עליך, ותודה רבה, הנה אני אשתף, תגידו שאתם רואים. תודה. כן, אני רואה. אז תהנו, זוהי הדגמה איך אני רואה את הצלילים מרחפים, את הקרומסטזיה שלי למעשה. מדהים, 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 מדהים. מהמם. המון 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 תודה לך סמדר. תודה רבה לכם.